ובעולם משיק. כן. עיינתי לי במדור הרכילות העלוקה כעת. כן. ויש פה אייטם שקצת מטריד את מנוחתי לידיעת הקורא נירו לוי. גרושתך קרין כהן לא רק עשתה קאמבק לנוכחי של אריאל דן, אלא גם הגדילה והעבירה את חפציה לדירה שלו. איך אפשר לעשות קאמבק לנוכחי שלה? אם הוא נוכחי שלה, זה לא קאמבק. אבל אולי הוא נוכחי שלה, ואז הם נפרדו, ואז הם, כאילו בדיוק, זה בדיוק מה שאני רוצה לשאול. לא, תחשוב, זה צריך להיות מאוד מאוד מהיר כל הסיפור, כדי שזה גם יחשב לגאמבק, אבל גם הוא יישאר הנוכחי שלה. זאת אומרת, מעבר לבעיית העברית. ברור. אבל זה סוגיה פילוסופית, כי מהו ההווה? ההווה הוא עכשיו? לא, כי עד שאתה מספיק להגיד שהוא עכשיו זה כבר עבר. זהו הקאמבק לנוכחי. הקאמבק לנוכחי. למעשה כולנו בכל רגע נתון עושים קאמבק לנוכחי שלנו. כולנו בהווה נמצאים בעבר. כן. אוקיי? אני ברגעים אלה עושה קאמבק לנוכחי שלי, ואין לי כלום. וההווה שלך כולו מורכב מעבר. וואו. עתידך הוא אפילו לא הווה, הוא עבר. נאה דורש. נאה מקבל. וואו. אבל אני שנייה מעוניין להתעכב על דמותה של קרין כהן, שאינני מכיר אותה מלבד כפי שהיא מצטיירת במדורי הרכילות. אתה לא מכיר אף אחת מהעבודות הרבות שהיא עשתה? הסרטים שבימה, הרומנים שכתבה, רק ממדורי הרכילות אתה מכיר אותה. רק ממדורי הרכילות, כן. היא לא כל הזמן כאילו נפרדת וחוזרת, פעם נירו לוי, פעם מתגרשים, פעם חוזרים, פעם זה, ופעם חוזרים, ופעם זה, ואז יש לנו צ'אנס נוסף, ואז יש לה נוכחי, ואז היא חוזרת ומתקמבקת לנוכחי, ואז היא מתקמבקת לנירו לוי. היא אישה שעושה קאמבק לנוכחי שנה, היא כל הזמן. כי יש שם כנראה יכולת התפלפות מאוד מאוד גבוהה. מלשון טו פליפ. טו פליפ. זאת אומרת, יש באמת איזה, היא שומרת על רמת דרמה מאוד מאוד גבוהה. כל הזמן, נפרדת וחוזרת. ביחסים שלה, שאני מניח שהם, אתה יודע, די בנאליים. כשלעצמם, אבל כל מיני דרמה מאוד מאוד גבוהה, והולכת וחוזרת, והולכת וחוזרת, והולכת וחוזרת. כן, כי רמת ההתפלפות, יכולת ההתפלפות היא בשמיים. זה אומנות. זאת אומרת, זה באותה שנייה. באותה שנייה אומרת לו, אני אוהבת אותך, שונאת אותך. כן. זה כזה. ולכן הוא הנוכחי, והיא עושה לו קאמבק, זה הכל מתיישב. בדיוק. ממי, אני אוהבת לך, הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים, אתה מהמם, דוחה, עלוב, חתיכת אפס. בחיים לא היה לי דבר כזה, כלומר הרסת אותי. אני רוצה להיות איתך לנצח, הלוואי שתמות. לידיעת הקורא נירו לוי, אני חוזרת אליך, לא, עזבתי. עשיתי קאמבק, שונאת אותך, מתה עליך, אתה שחקן נהדר, מובטל, אפס, לא יכולה לראות אותך. אני רוצה איתך ילדים, אל תיגע בילד.